רוצה לתת לכם הערב מתנה. מה אתם אומרים, הולך? אני רוצה לתת לכם טעימה מערב זמר חדש שמשלב בתוכו את הסיפורים המרתקים שמאחורי כמה משירי האהבה הכי יפים שנכתבו כאן. מאחורי המון שירים שאנחנו מכירים כולנו מסתתרים סיפורים מרתקים, דמויות, שערות, יחסים, אהבות, שנאות. ואנחנו נרצה לספר לכם קצת על זה היום. אני רוצה להזמין את אורטל אבנאים לבמה. אורטל היא שחקנית וזמרת, בוגרת סמינר קיבוצים. אתם יכולים לראות את אורטל על במות תיאטרון החאן, צוותא, וגם בטלוויזיה בסדרה החדשה גירושים מאוחרים של א' ב' יהושע.